מזמן לא למדנו בחוברת הזאת תוכנית שמירת הלשון בינלאומית 40 שאלות ותשובות מעשיות הנוגעות לחיי כל אחת. וזה שאלות של בנות, אבל גם זה גם נכון לגבי בנים. האם מותר לי להתבטח בצורה כלילה על האוכל שהוגש במהלך הפעילות או הסמינריון? תשובה, אם הדבר יציג באופן כלילי את הטבח, שלילי את הטבח, סבק המזון, מנהל בית הספר או אחראיות הפעילות, אין לו מרכב. כלומר, זה תלוי. מותר לומר בדיחות. אבל השאלה, אם מישהו ייפגע. ייפגע, אפילו הוא לא יודע מה דיברו עליו, אבל בעיני השומעים הוא ייפגע. איפה למדנו את זה? הגדרה ידועה של הרמב״ם, הלכות דעות פרק ז', לשון הרע, דבר שגורם, אם יתוודע זה לאנשים, להזיק לו בגופו או בממונו, או לעצר לו או להפרידו. אם יוודע, אבל מישהו לא נודע, אבל סוג דברים כזה. אז עכשיו הטבח וכולו חולו יכול להזיק, לא ירצו אותו יותר בגופו, אף אחד לא ירביץ לו בממונו או לעצר לו. זה גורם לו צער שאומרים שהאוכל שלך, שלו, סלט, ירקות, חריף מדי. סתם דוגמה תיאורטית. כמובן, חריף מדי לחלק מהאשכנזים. אבל יש פוסקים שהאשכנזים הם יהודים. או להפחידו, זה אסור. אבל יש דבר כזה, לשון הרע, לתועלת. אם באמת המזון הוא בעייתי, מותר לטפל. זה נכון. זה נקרא לשון הרע לתועלת. לשון הרע לתועלת ישיבת תנאים שמבוארים בסוף הלכות לשון הרע, ובסוף הלכות רכילות. אבל פה זה לא לתועלת. לא רוצים שהאוכל ישתנה, שהטבח ישתנה, ספק המזון, אלא זה בדיחה. זה בדיחה. אם כן, אין כוונה לרעה. אבל הכוונה לא קובעת. גם אם אדם אומר בדיחה, והוא לא מתכוון להזיק, להפחיד, לצער, אבל זה כן, אז זה אסור. זה לא משנה מה הכוונה. אגב, מה שאמרנו עד עכשיו, זה כתוב בחפץ חיים, כלל ה' סעיף ב', שהוא מאוד ארוך. אומרים על פלוני הוא לא חכם. אבל אני לא חכם בענייני עולם הזה עסקים. או אומרים בעל העסק הזה, איזה עסק זה. או אומנות, הפועל הזה, או מלמדות, המורה הזה, או מורה הוראה. הרב הזה לא יודע כלום. איך אומרים? באיזה ישיבה הוא למד?
כתיבה אחרת. אז כל זה דוגמאות, לא כתוב פה הדוגמה של האוכל, אבל זה אותו דבר. עכשיו, מה שאמרנו, שהכוונה לא קובעת, ללכות לשון הרע, ג' ו' ברמאים חיים זין. ומה שכתוב שם הרמב״ם. שם, בלכה ה'. ומספר דברים שגורמים, אם נשמעו, זה מה שאמרתי קודם, אפילו אם לא יספר בגנותו כלל, רק שעל ידי דבריו נסבב לזה. וכמו שכתב הכסף משנה, ראיה לדין זה לרמב״ם עם הסדר ביהודה בן גרים וכו'. לא התכוון לגנותו, לזה, רבי שמעון בר חי, כי סיפר רק בביתו כמו שמיע. כלומר, גם אם הוא לא התכוון לגנות, אבל בסופו של דבר זה מגנה אותו, זה אסור. טוב, הוא לא התכוון. לא התכוון, זה בשוגג. בסדר, יכול להיות. אם כי שוגג זה לא תמיד תירוץ. כי יש, וכל אחד יודע את כל הלכות הספר הזה, יש חיוג מקוצר. מה שאתה לא אוהב שידברו עליך, אל תדבר על אחרים. כמובן, זה לא 100% וכולו, אבל זה מסלק הרבה מאוד מוקשים. ובוודאי, לא היית רוצה שידברו עליך שהאוכל הוגש וכולו. אלא אם כן, זה בדיחה וזה מפריע לך וזה מצחיק אותך, אז אין בעיה. ככה כל בדיחה. אומרים בדיחה על בן אדם, זה יצחיק אותו או לא? עושים, איך קוראים לזה? מוליכים שולל בן אדם. מה? איך? מסיבת הפתעה. לא, לא מסיבת הפתעה. אומרים לו סיפורים. מה? עובדים עליו, עובדים עליו. אומרים לו, אתה יודע שהישיבה קנתה אופניים, לעשות ספורט על הגג. אחר כך הוא עולה על הגג, אין כלום. אם הוא נעלב ונפגע עומק הנפש, למה אתה גורם לו דברים כאלה? אבל אם זה מצחיק אותו וזה, אז אין בעיה. או מה שאמר, מסיבת הפתעה. אומרים לו, בוא, יש פה, צריך להרים את הכיסא, אבל להרים את הכיסא. יום הולדת, אז עבדת עליו, בסדר. הוא שמח. השאלה, איך הדבר הזה יתקבל, כמו שפעם, כשהייתי במחנה בני עקיבא, אמרתי, כשאנחנו מגיעים לנהר הזה, ואומנם הליכה מעייפת, אבל משם נמשיך בצוללת. אני לא יודע אם האמינו או לא האמינו, אלה שהאמינו צחקו, וזה. אין לבני עקיבא צוללת שיש עליה כזה לוחות הברית. בסדר, אז זה לא הולך שולל. אבל פה הוא מתלונן על המזון, תלוי סוג האמירות שלו, האם זה סוג שמתקבל, שמזיק, שמעליב, שמצער, או לא. האם זה מציג באופן שלילי, כן? טוב, אם כולם מבינים שזה בדיחה ויודעים שהאוכל הוא גרוע, מה? מה? אם הוא כן. אוכל גרוע בצהל, תרשום אותו.
מוציא לשון הרע על צה"ל. אתה מוזמן מחר לכלא שש לחודשיים. ושם באמת לא יהיה טוב. לא, לא, יהיה טוב אחרי זה. אם האוכל לא טוב, אז זה משהו אחר. זה לשון הרע לתועלת. ולשון הרע לתועלת יכול להיות שאפשר לומר. אבל יש תנאים. וגם צריך לומר בצורה מועילה. אם הוא מתבטח עם החבר'ה שאוכל כזה, כשהיו במצרים, גם שם לא היינו אוכלים, אז מה זה מועיל? הרי אנחנו לא במצרים. טוב, נוסף לכך, זה בכוונה שהאוכל לא טעים. כי בצה"ל יש קורס הישרדות. אדם הוא לבד בודד במדבר, מלמדים אותו לאכול עשב, לאכול צפרדעים, לאכול חרקים, וכן הלאה וכן הלאה. כי איך ישרוד? הדתיים לא. מקבלים פטור, הוא לא חייב. הוא חייב לתפוס את בעל החיים, להרוג אותו, ואחר כך אוכלים קצת לחם בכיס, כי אי אפשר להתאמן דבר כזה. אז בכוונה עושים אוכל לא טעים. ואותו דבר, גם לא בצבא, לפעמים בחיים, האוכל לא טעים, נגיד אשתך, תשרוף את כל האוכל. אז בישיבה, בכוונה, עושים לא טעים. כדי שאחרי שיתחתן, יחסית לישיבה, תמיד יהיה טעים. אה, אתה עושה צחוק? לא, זה סתם בדיחה. זה טעים פה כל כך, זה יכשיל לך את הנישואין. לא, זה... טוב, לא אמרנו כלום. זה תלוי. זה דבר עדין, הנושא הזה. אבל אמרנו, אדם צריך לשים את עצמו במקום, הוא רואה האם זה מציג באופן שלילי או לא. כן. מה קורה במציאות שלא יודעים מי זה הטבח? אדם הולך למסעדה, הוא אומר, אני עומד שם, זה שאלה אחרת. האם מותר לדבר לשון הרע על אדם והשומע לא יודע מי זה? כלומר, אתמול עליתי לאוטובוס, והנהג מגיל אחד כזה, כזה, כזה. הוא לא אומר לו מי זה. או, יש לי בן דוד באמריקה, קוראים לו ג'רל פלוטינג'רום, והוא נבלה, אבל הוא לא מכיר אותה. האם זה מותר או אסור? לפי הרמב״ם, זה מותר. כי ההגדרות, יגרום לו צער, לא יגרום לו כלום. אף אחד לא יודע מי זה. אבל רבינו יונה מתנגד. כי הוא אומר, סוף סוף אתה אומר רע. והקדוש ברוך הוא לא אוהב שאומרים רע. וזה לא משנה אם זה מזיק, אם זה לא מזיק. אתה מדבר רע. הרמב״ם גם רומז לזה שלא ב... ללכות דעות פרק ז', אלא בפרקי אבות. סיפר גנות חברו ומומיו, נחשב לשון הרע, אשר מספר יחטא. גם המאירי. כלומר, אל תדבר רע על אנשים. לא מדבר שוב לתועלת, גם אם זה לא יזיק לי. לכן, אבל פה יודעים, כי זה בסמינריון, וזה מתפשט. אבל הנה חינמי. אם לא יודעים מי זה, כי הרמב״ם מותר, כי רבינו יונה אסור. שכחתי איפה זה כתוב בספר הזה. אפשר? בשערי תשובה? כן, בשערי תשובה. אבל זה מובא בחפץ חיים. שכחתי איפה זה מובא בחפץ חיים. במקרה כזה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב דיבורים כאלה. זה בעצמות הדיבור, לא מצד התוצאה של הדיבור. מסקנה, כן? כל לשון הרע
לתועלת. אחד מהתנאים זה לומר לבן אדם עצמו. לומר, סליחה בבקשה, אפשר לקבל מלח. וזה אבי מלח. אבל אולי גם לאחרים הוא מזיק. ובזה אתה מציל אחרים? לא בטוח. אולי זה תקלה אחת פעמית. אני צריך לומר לו, בבקשה, אפשר לקבל מלח? לא, בבקשה. אמר לך, אל תבלבל במוח ותלך לאכול בישיבה שלך. טוב, אז אתה אומר למנהל המסעדה. אז הוא יגיד לך, אתה תלמיד ישיבה, יש לך כסף לאכול במסעדה? אגיד אותך לרם שלך, כן? זה בסדר גמור, כי זה לשון הרע לתועלת המסעדה. כך המסעדה תשתפר ויותר טוב. בצהל יש כזה מנגנון, לא מנגנון. שחייבים לספר חייל על החייל השני את התפקוד שלו. טוב, זה כבר פיקוח נפש, זה בצבא. הוא יורה עקום, לא יודע מה. אבל זה מיוחד. זה מה? זה לשון הרע לתועלת שעומד בכל התנאים. מסקנה, אמרנו, חיוג מקוצר. קודם כל, לפני שמדברים, חושבים, כמו שהוא מביא, חפץ חיים בשם חז"ל, שהקדוש ברוך הוא עשה כמה מחיצות, כמו שאדם מדבר, השיניים, השפתיים, שיחשוב כמה פעמים עד שהוא מדבר. אבל אם אדם חושב כמה פעמים עד שהוא מדבר, הוא לא יכול לדבר חופשי. תשובה, נכון, בהתחלה. נכון, אחר כך לא. יש נשים אמרו, שעה ביום אנחנו לא מדברות לשון הרע, כי בשביל רפואת חברה. וזה קשה, זה נורא קשה. טוב, נכון, מסירות נפש. אז בהתחלה זה קשה, אחר כך זה חופשי. סיפר לי אדם, שסיפר לו אדם, שהוא ביקר אצל החפץ חיים. הוא חשב, מזער שתקנים. לא, החפץ חיים, דיבר נונסטופ. לא גמרות ופוסקים, בענייני היום, בענייני הנהגת המאוד, אבל לא הוציא מילה אחת של לשון הרע. לא חייבים לשתוק. איך זה המדרש? באו שני אנשים לפני המלך. אחד בשבח השתיקה, אחד בשבח הדיבור. דבר, דיבור. דיבר את כל המעלות של הדיבור, מפיץ דעת, מחבר דן וחברו. דבר אתה בשבח השתיקה. אמר, הנה אלה השתיקה, והשתיקה אתה נסתרת לאחי. למה אתה מסתרת לאחי? הדיבור זה שלי, הוא זה השתיקה. שיסביר בשתיקה, איך השתיקה היא טובה. אבל לא נכון. כשאנחנו אומרים שהוא חסיד השתיקה, אין הכוונה שהוא לא דובר בכלל. אלא הוא לא מדבר דברים רעים. זה השתיקה. אבל דברים טובים מותר לדבר. אמנם ימציאו תנית דיבור, זה המצאה חדשה הדבר הזה. אין לזה מקור, בשום מקום. המשתברה מביא אגב, ימציאו. דברים טובים צריך לדבר, דברים רעים אל תדבר. מי שרוצה יכול לעשות, אבל זה צריך לדעת שזה... אין בעיה תנית דיבור, העיקר לדבר דברים טובים ולא רעים. למה לשון הרע זה לא גרמה בנזיקין? למה זה לא גרמה בנזיקין? א', כי... גרמה בנזיקין אסור, אלא הוא לא משלם. אבל אסור לעשות גרמה בנזיקין. ויש דברים שהגונים גזרו לשלם בגרמה בנזיקין כאשר זה דבר נפוץ. כמו שמביא המהר"ל בנתיב הלשון, שאנשים היו נוהגים לקרוא לשני נדלר, שאני לא יודע בדיוק מה זה, סוג ממזר וזה, וזה גרם נזקים. אולי הוא באמת נדלר, אז אני אי אפשר להתחתן איתו וזה וזה. אז הגאונים קבעו עונש על זה,
מובא בשולחן ערוך. כי הם רואים שזו תקלה נפוצה. ועל כל גרמה בנזיקין, אם הגאונים רוצים, יכולים לקבוע קנס גם על גרמה. אבל בשביל גרמה פטור. נוסף לכך, יש הבדל בין גרמה וגרמי. גרמי זה כשזה בטוח שיהיה נזק. גרמה אולי כן או לא. אגב, לא אומרים גרמי, גרמי, אומרים גרמי. לא גרמי, גרמי. עם קמץ. כלומר, אצל אשכנזים, גרומי. זה לא משנה. מי שיגיד גרמי במקום גרמי, גרמי, הוא לא גרם הרבה נזקים. אז זה, שזה בטוח. אדם הולך לחברו, אומר, קיבלתי מטבע, זה שווה או לא? שווה. בסוף לא שווה, אדם ברח. שלם, לא שלם. גרמה. הוא הולך לשולחנים, מומחה במטבעות. זה כן, כן, לא, לא, לא. הוא סומך עליו. אז הוא צריך לשלם. כי זה דינה דה גרמי, או דה גרמי. לכן, זה לא... וזה דבר שני. שלישי. גם ריבונו של עולם יודע שגרמה פטור. ואם הקדוש ברוך הוא בדבר הזה אמר שזה אסור, סימן שהקדוש ברוך הוא לא צריך גאונים, לא צריך שום דבר, חושב שהגרמה הזה אסור. ויש דוגמאות שגרמה אסור, אבל פרחתי מן הראש, מישהו זוכר? מה? סולם. כן, נכון. אז יש דברים שהקדוש ברוך הוא אסר את הגרמה הזה. יוצא מן הכלל. אז על מה אני צריך תקנת גאונים? גאונים זה עונש, קנס או מכות. זה הגאונים. אבל גם בלי הגאונים אסור לגרום נזק לחברו. טוב, עד כאן בעזרת השם.